מה זה קרה? רגע, בוא נשב רגע. אז תראה, יש מציינות על המדינה, בוא נשב פה, בוא נשב. תקשיבי, לפני כמה שנים... לא, הוא לא אמר, הוא רוצה לעבוד, זה מה שאמרנו וחצי, הוא רוצה לעבוד. תקשיבי. כאילו לא שמעו אותך ברקע. אנחנו רוצים, ברקע זה לא, ברקע זה מישהו אחר. הוא בא לזה לחזור. הכל פה ניתן באור יעקב, לא חשוב. תקשיבו רבותיי, מדינת ג'ייפה. אני אומר לכם מדינת ג'ייפה, זה בדוק. בואו אתן לכם עכשיו דוגמה. כל מה שקורה פה במדינה, אבל כל מה שקורה במדינה, התחיל לא היום. התחיל מתקופת אברהם אבינו. הוא היה לו צרה, חתיכה, סקסית, נראה טוב. מה פתאום הלך עם הגר? תגיד לי למה הלך עם הגר? מה היה? מה הגר? הלך עם הגר. מה יצא לנו? ישמעאל. ומי זה ישמעאל? הירדנים. ומה אמר לו? לך לך לארצך לארץ אשר מובטחת לך ולזרעך. ומי זה הזרע שלו? הזרע הראשון? ישמעאל. שמה התחיל הבלגן. אבל רגע, אנחנו הלאה. אמרו לנו ארץ זבת חלב ודבש. אין לנו לא זבת, לא חלב ולא דבש. בכל העולם ככה יש זהב, יש סחוטי, יש ברזל, יהלומי, יש כיף, יש סמים, יש זונות, יש כזור. לנו יש את הדבר הכי זול, שקל חמישה, מלח! איזה קילו! יש לנו כמה שאתם רוצים, זה אף אחד לא רוצה את החלפות. מלח, תגיד לי 5. וזה אני יודע אף פעם לא מעלים. יש לנו כמויות, אפשר ללכת למנות תקיות עם המלח ולעשות זה. זה המשיך עם זה שהצבא הרצל שמה בברזל על זה שמה, ומה אמר? רגע, אמרו לאוגנדה, אמר להם לא ישראל, אמרו לאוגנדה, אלה ערבים אצלו. אמר להם לא, אנחנו ארץ כמה, ישראל. וזה איפה הוא מת? בברזל. עם כל הכסף. תביאו אותנו לפה. מה קרה? בא שמעון פרס, ההוא שנשיא בן 97, אמר להם, רבותיי, ובגין, אתה רוצה שלום, תן להם שם את עזה, אל תשאיר אותם. אמרו לו, לא. אמר לו בגין, אף שעל, אמר לו, אתה נותן להם את הכל, תן להם את עזה, מיליון הערבים האלה יהיו 7 מיליון. אמרו לו, לא. איפה אנחנו סובלים היום? עם העזתים. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו מדינה מזוכיסטית, שונאים אחד את השני, מתקמבנים אחד על השני, ומה שקרה עוד לפני 3,000 שנה, היום אנחנו משלמים על זה. בוא ננצח, בא היום מרגלים, הסתכלו ככה בגבעה, פה בירדן ואחורה. הם לא ידעו שהענבים זה הגיע מסוריה, בסוריה יש להם מים, ירקות, פירות, הענבים, היה איזה משלוח. אמרו שהענבים, הפרסקים, איזה הפרסקים? 28 שקל לקילו! 28 שקל לקילו, מה מפגרים? אתה מה? נוגע בערבי, כאן מסתכל עליך ככה, אתה רוצה רק לתעבור, שקל. זה אומר שאנחנו מדינה שסובלת. נמשיך הלאה. דיברתי איתם על קופת חולים אז בזמנו? כן. דיברנו על קופת חולים. קופת חולים לא מה אתה מדבר איתם? לא מדבר עלות, רגע, ראיתי את המערכון, אני כתבתי את המערכון הזה. תראי את שלי. יותר קל להתגרש מאשר להתעסק בעוד ויש. להתגרש, תיק רבנות, 2,000 מזונות, 2,500, מודיע להקיש 3,000 לחי. אתה רוצה לגט. היום בעוד. אם תיקח עוד ל3 שנים, תקבל את ערוץ הספורט ל5 שנים, את האגו ל17 שנה, ערוץ הילדים ל19 שנה, ואותי ל15 שנה, ב-249 ו-99 אגורות, פתאום אתה אומר 400 שקל, מה מתקשר אליהם? רגע, להביא אותך לדודה שלי, ואלה אמא שלי לא פה, זה סבתא שלי, לא רוצה להתעסק, לא, טוב לי בחזרות, חו, אני לא רוצה להתעסק, רוצה עוד ויש ביחד.